שלום דני, כאן יובל ואני נעבוד היום על מיצב תשע"ג, נכתוב שמות. דני בן יצחק ואני נמצא עם יובל. יובל, אתה עולה לבב, נכון? כן. נכתוב בינתיים כאילו אנחנו ב-A. באיזה בית ספר למדת? אורנים. אורנים ביוקנר. אוקיי, אז זה המבחן, ככה הוא נראה, אתה בטח כבר מכיר, נכון? מאי 2013, תשע"ג. תלמידים יקרים, לפניכם מבחן במתמטיקה, לרשותכם 90 דקות, פיתרו את כל התרגילים וענו על כל השאלות. כתבו את החישובים שלכם על דפי המבחן, אפשר לכתוב בעיפרון או בעט. בחלק מן השאלות הודגשו מילים חשובות. שימו לב למילים אלה. אין להשתמש במחשבון או בכל חומר עזר אחר. בשאלות שבהן אתם נדרשים לכתוב תשובה, כתבו אותה במקום המיועד לכך. בשאלות שבהן אתם נדרשים לבחור תשובה נכונה אחת מבין כמה תשובות, בחרו את התשובה וסמנו לידה X. זוכר, לפעמים אני בטעות מסמן V, אבל זה X. אם תסמנו X ליד יותר מתשובה אחת, התשובה תחשב שגויה. אם אתם רוצים לתקן את תשובתכם, מחקו את התשובה שסימנתם כך, אני מעדיף להשחיר אפילו לגמרי, וסמנו X ליד תשובה אחרת. אוקיי? אגב, אם אתה מתחרט במבחן גם על התשובה השנייה שעשית, גם אותה אתה משחיר ואתה מסמן ליד X, בסדר? לפני מסירת המבחן, בדקו היטב את תשובותיכם ותקנו לפי הצורך, בהצלחה. אוקיי, שאלה אחת. פיתרו. 783 ועוד 4165, איך אתה מציע לפתור את זה? במאונח, אז נכתוב 4165 ועוד 783. אוקיי, 5 ועוד 8? 8. 6 ועוד 8? 8. צועדים קדימה, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. שישה צעדים קדימה, הגענו ל-14, שם פה את העשרת, 1 ועוד 1 ועוד 7, 9, ואז ה-4 יורד לכאן, אז זה 4,948. את זה גם כן נכתוב במאונח? כן. 6,594 מינוס 3,761. החילוק נראה לי של 85. תכף נראה את החילוק. 4 פחות 1? 3. 3. 9 פחות 6? 3. 3, יפה. ואז מה אני עושה? 5 פחות 7 אפשר? לא. מה עושים? מורדים על 6, 1. 6, אז הופך ל-5, וה-5 הופך ל-15, נכון? העברנו 10 לכאן. אוקיי, אז 15 פחות 7? 8, אתה צודק. ו-5 פחות 3? 2. 2. אז 2,833. 2,400 חלקי 40. אמרתי לך, אם אתה זוכר, כשיש אפסים בשני הצדדים, אתה יכול להוריד 0,1 פה ו-0,1 פה. ואז קודם כל נחשוב כמה זה 24 חלקי 4. 24 חלקי 4 יודע כמה זה? אפשר לחלק? מה? אפשר לחלק. בוא אני אראה לך שיטה עם ריבועים, סכל. אתה רוצה שהמחלק יהיה 4, נכון? כן. אני עכשיו אתחיל לספור פה משבצות. לא. לא הראיתי לך את זה? לא. אז בוא סכל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ככה אתה עושה שורות של 4. הגענו ל-12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, אופי, הגענו ל-24, אני סוגר פה מלבן יפה, ואז אני יודע שבסך הכל השטח בפנים הוא 24, נכון? תחשוב, זה 4, וכמה זה, בוא נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, אז 24 חלקי 4 זה 6, בסדר? אתה מצייר את המלבן הזה, רץ לפי המחלק, ומספר השורות שקיבלנו זה בעצם 6, זה התוצאה. והיה לנו כאן עוד 0, אז יהיה 60. בסדר? צריך לתרגל את זה, אבל זה רעיון למקרה חירום אם אתה נתקע במבחן.
אשר מזג מיץ לשמונה כוסות. רבע ליטר מיץ לכל כוס. כמה ליטר הוא מזג בסך הכל? אני יודע, היה לי מבחן, 2.25. למה 2.25? בוא נרסקל. אני מסתכל על זה. זה ליטר שלם של מיץ, בסדר? זה חצי, ועכשיו חילקתי לרבעים, בסדר? מסכים איתי? רבע, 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 רבע. אז כבר יש לנו 4 רבעים. 4 רבעים שווה ליטר. נכון? אז אני יכול עוד 4 רבעים לשים פה? כן. נו, וכמה זה יוצא לי עכשיו? 8 רבעים. 8 רבעים שווה 2 ליטרים, נכון? כן. זה בדיוק מה שהם אמרו, לא? כן. 8 כוסות. כל כוס זה רבע. אז כמה סך הכל? יש לנו 2 ליטרים. עכשיו, התרגיל בעיקרון זה תמיד אתה עושה 8 פעמים זה כפל, רבע, יש לנו 8 פעמים רבע ליטר, נכון? 8 כוסות, כפול רבע ליטר, איך מחשבים את זה, זה זוכר? עושים 8 כפול 1, חלקי המכנה, ו8 רבעים זה 2 ליטרים. בסדר? מאוד חשוב לזכור את זה. זה היה עמוד 5. טוב, שאלה 3. המספר 17 חמישיות הוא גדול מ-0 וקטן מ-1, גדול מ-1 וקטן מ-2, גדול מ-2 וקטן מ-3, או גדול מ-3 וקטן מ-4. החוכמה להוציא שלמים. 17 חמישיות, כמה פעמים 5 נכנס ל-17? אוקיי, כמה פעמים 5 נכנס ל-17? כמה פעמים 5 נכנס ל-17? כמה שלמים יש לנו? אז בואו נראה קפיצות של 5. 5, 3. 10 ו-15. צודק, 3 פעמים. נכון? זה פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. 3 ושארית 2, אז זה 3 ו-2 חמישיות. אז זה גדול מ-3 וקטן מ-4. לאיזה מצולה יש בדיוק 2 אלכסונים? משולש. בואו נראה משולש. משולש יש לו בכלל אלכסונים? מרובע, בוא נראה. מרובע, כמה אלכסונים יש לו? אין לו. למה? זה נקרא אלכסון, נכון? זה אלכסון, והנה עוד אלכסון. חבר קודקודים נגדיים. אז הנה 2, קלענו. בוא נראה למחומש. זה מחומש, נכון? יש לו 4. יש לו יותר, סכל. 1, 2, 3, 4, 5. ומשושה, אם תצייר, יש לו עוד יותר. נתחיל לפחות קצת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. הרבה, אה? אוקיי, אז זה כאילו בתור התחלה, אז זה מה שיש לך כאן. בוא נראה הלאה. עמוד הבא, שאלה 5, לפניכם סרטוט של מקבילית. הזווית המסומנת באות א' היא זווית שטוחה, זווית קיעה, ישרה או חדה? חדה. זאת חדה א'? לא, קיעה. קיעה. ברור, היא קיעה, למה? כמה היא שווה גם, אתה יודע? 120 א'. למה 120? פחות מ-120 א'. לא, בוא סכל. הזוויות הנגדיות במקבילית, נכתוב לך את זה, זוויות נגדיות במקבילית שוות זו לזו, זוכר את זה? אז מה שאתה צריך לזכור זה שא' זה 130 מעלות גם, ואם כאן יש לך 50 אז גם החדה המולה זה 50. בסדר? מה שקטן מ-90 זה זווית חדה, גדול מ-90 זווית קהה, ואם זה בדיוק 90 אז זה 90 מעלות, זה זווית ישרה. נכון? מה גודל הזווית המסומן באות א'? חשבנו עכשיו 130 מעלות. אמרנו כאילו. בסדר? זה היה עמוד 7. אוקיי, יש לך שאלה 6 א', פתרו. 104 כפול 12, איך אתה מציע שנפתור? מעונח? מה? 35. זה 35 אתה אומר? כן. למה? כמה זה 50 חלקי 2? 25. ו-10 ועוד 25? 35. אוקיי, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד לי כבר עכשיו? או שנתחיל לפתור לפי סדר? זה 85.
זה 80 ו? 5. זה לא 85. תכף נבדוק. קודם כל 104 כפול 12. 104 כפול 12. זוכר איך מחשבים? קודם כל 104 כפול 2, אחר כך 104 כפול 1, נכון? כן. נתחיל את 104 כפול ספרת האחדות. יש לנו 4 כפול 2 זה 8, 0 כפול 2, 0, 1 כפול 2, 2, נכון? כן. קח צבע אחר לעשרות, זה היה אחדות, ועכשיו עשרות. עכשיו אם זה עשרות ואתה זוכר, עושים כאן רווח משבצת, נכון? 4 כפול 1? 4. 0 כפול 1, 0, ו-1 כפול 1, 1, ופה עושים אחר כך ועוד. אז 8 ועוד כלום? 8. 0 ועוד 4? 4. 2 ועוד 0? 2. ויש לנו את 1, אז 1248. הלאה, 405 חלקי 5, נזכר בחילוק ארוך. 4 חלקי 5 אפשר? אז 40 חלקי 5 כמה זה? 8. 8, יפה. ואז 8 פעמים 5 כמה זה? 40. זה אומר שאת כל ה-40 האלה הצלחת לחלק ולא נשאר כלום. 5 חלקי 5? בסדר, אפשר להוריד את ה-5, אבל כמה זה 5 חלקי 5? 1. ואז 1 כפול 5 זה 5, זה אומר שגם פה לא נותר כלום, והתשובה היא 80. ואחת. בסדר? תזכור, 400 לבד חלקי 5 זה 80, ו-5 חלקי 5 זה 1. טוב, כאן איך אני פותר את זה? יש לך רעיון מה עושים בין המספר הזה למספר הזה? איזה פעולה עושים ביניהם? פחות. זה ניחוש אבל או שאתה יודע בוודאות שזה פחות? תראה, שם. מה שאני מציע אם אתה זוכר זה עושים לנו פה תרגיל קל קודם כל. נניח שווה 2, תרגיל קל, לזיהוי החוקיות. 6 פחות מה נותן לך 4? 6 פחות מה נותן לך 2? גיליתי כבר. 4, נכון. אז איזה פעולה עושים בין ה-6 ל-2? פחות. 6 פחות 2 שווה ל-4, נכון. אז גם פה באמת אתה עושה את זה פחות זה. 2,105 פחות 1,095. תתחיל לפתור? כן. 5 פחות 5, 0. אי אפשר. אי אפשר, אז בואו נסתכל על ה-10 פחות 9. כן. כמה זה 10 פחות 9? 1. 1, ואז פה לא נותר לי כלום. 2 פחות 1? 1. אז 1,010. בסדר? זה היה עמוד 8. כן. שאלה 8. השלימו מספר כך שתוצאת התרגיל תהיה גדולה מ-1800 וגם קטנה מ-2100. 5. 30 כפול 5 זה 150, לא יכול להיות. בוא תראה, תחשוב. אין אפילו. 30 כפול מה נותן לך 1800 ו-30 כפול מה נותן לך 2100. אז בוא, קודם כל נסתכל על ה-18. 3 כפול מה נותן לך 18? 6, יפה. ואז יש לי פה שני אפסים, אז... ופה זה 60. פה זה 30 כפול 60, ופה מה זה יהיה? 3 כפול מה ייתן 21? פה 70. אז זה 65. אפשר, 65, 61, 62, מה שאתה רוצה, בין 60... בין 60 ל-70 מותר הכל. אתה רוצה 65, מקובל עליי. אוקיי? מאוד חשוב שמי שלא יודע, לדעת לפרק את זה, ואז הנה אנחנו מסתכלים על 60 ו-70, מספר בין 60 ל-70. מספר כלשהו בין 60 ל-70. נכתוב את זה בסוגריים. הלאה, השלימו מספר נוסף. אז עוד מספר אתה צריך. כך שתוצאת התרגיל תהיה גדולה מ-1800 וגם קטנה מ-1800. 61. אוקיי. הלאה. יש לנו 6,000 תלמידים שהשתתפו בחידון ארצי. אחד מכל 100 תלמידים שהשתתפו בחידון עלה לשלב הסופי. כמה תלמידים עלו לשלב הסופי של החידון? וואו, זאת הייתה שאלה קשה במיוחד. הייתה שאלה קשה? בוא נניח שהיו לך רק 500 תלמידים. 400? אם היו רק 500 ורק אחד מכל 100 עולה.
אז הנה, את ה-500 אני מפצה ל-100, עוד 100, עוד 100, עוד 100 ועוד 100, נכון? ככה. מפה אחד יתקבל, מפה אחד יתקבל, מפה אחד יתקבל, וגם מכאן אחד יתקבל. וגם, נכון, אז 500 הפך להיות רק 5, בעצם איזה פעולה עשינו? פחות. למה פחות? חילוק. חילקנו, בדיוק, חילקנו ב-100. אז 500 חלקי 100, זה אומר מכל קבוצה של 100 יצא לך 1, וקיבלנו 5. אז את ה-6,000, לפי אותה חוקיות, גם נחלק ב-100, כמה זה יוצא? 600. למה? צריך להוריד אפסים? 2, הורדתי עם 2, 6, 60 חלקי 1 זה 60. נכון? שהייתה קשה בעצם. אתה קשה. טוב, עמוד 9 זה היה. שאלה 10, אומרים לי, השלימו. 28 פעמים 7, שים לב איך אני קורא את זה, 28 פעמים 7, הם כמו שווים ל-30 פעמים 7, פחות פעמים 7. פעמיים, 7. נכון שקראתי ככה זה נשמע יותר הגיוני? אז שים לב שה-30 ומשהו צריך לתת לך את ה-28 הזה. ואז ככה זה יותר ברור, מאוד חשוב שאת הכפל תקרא כפעמים. הלאה, שאלה 11. יעל קנתה מחברות ושילמה בחנות ושילמה עבורן 28 שקלים חדשים. אפרת קנתה באותה החנות מחברות מאותו סוג ושילמה עבורן 56 שקלים חדשים. ושתיהן קנו יחד בסך הכל 6 מחברות. מה המחיר של מחברת אחת? אז קודם כל כמה הם שילמו ביחד? 20... איזה תרגיל אני אעשה? פחות. ועוד. כמה זה 56 ועוד 28? 6 ועוד 8? 14. רושם 4, זוכר 1. 1 ועוד 5 ועוד 2? 8. 8. אז ביחד הם שילמו 84 שקלים, ואומרים לך ששתיהן יחד קנו בסך הכל 6 מחברות. איזה פעולה אני עושה כדי לגלות עכשיו כמה עולה מחברת אחת? חילוק. נכון? כמה שילמתי סך הכל? חלקי כמות המחברות. אוקיי, איך אני מחלק את זה? 8 אפשר לחלק ב-6? למה? כמה פעמים 6 נכנס ל-8? פעם אחת. אוקיי, ואז 1 כפול 6 נותן לי 6, נכון? 8 פחות 6 כמה זה? 8 פחות ה-6 הזה. 2. ונוריד את ה-4? 24 חלקי 6, אתה זוכר את זה כבר? היה לנו עם הציור הזה שציירתי עם המשבצות, 24 חלקי 4 ו-24 חלקי 6. צריך לדעת שזה אותו רעיון. בוא נחשב על כפולות של 6. כפולה ראשונה של 6 זה 6. 6 ועוד 6? אני חושב שאני זוכר. זה 4. זה 4, יפה. אבל תזכור, 6 ועוד 6, 12, ועוד 6, 18, ועוד 6, 24, או שלעשות עם המשבצות האלה שהראיתי לך, יש לך כאן 4 פעמים, אתה רושם פה 4, מפחית 24 ונגמר הכל. זה אומר שכל מחברת עלתה 14 שקלים. 14 שקלים. מה? יש פח. זה עמוד 10. 14. שאלה 12, אומרים לי, משה סידר 140 ביצים בתבניות. בכל תבנית, בכל תבנית, היה מקום ל-12 ביצים. אחרי שסיים לסדר את כל הביצים, נשארה תבנית אחת לא מלאה. כמה תבניות מלאות ביצים סידר משה, והציגו את דרך הפתרון. עושים חילוק. מי חלקי מי? 140 לחלק ל-12. 140 לחלק ל-12, בוא נראה. אוקיי, כמה פעמים 12 נכנס ל-1? לא יכול, אבל ל-14 פעם אחת. נכון. ואז אני עושה פחות 12, מה נותר לי? 14 פחות 12? 2. 2. ואז נוריד את ה-0. כמה פעמים 12 נכנס ל-20?
גם פעם אחת. ופעם אחת 12 זה שוב פעם 12, אז אני מפחית. מה נותר לי? 8. שזו השארית. נכון? כמה תבניות מלאות? 11 תבניות. כמה ביצים בתבנית שאינה מלאה? 8. נכון? נכתוב שזו השארית מהחלוקה. זה היה עמוד 11. שאלה 13. דוד קנה 8 מדבקות ושילם עבורן 14 שקלים. בסדר? יהודה קנה 24 מדבקות מאותו סוג. איזה סכום שילם יהודה? אתה לא צריך לזכור, תחשוב מ-8 ל-24, פי כמה הוא קנה? פי 14. למה פי 14? 8 כפול 14 זה 24? לא, פי 10. 8 כפול 10 זה גם לא 24. איך? 24 מדבקות. תחשוב, דוד קנה רק 8. שני קנה 24, הוא קנה הרבה יותר ממנו. כן, ב-6. ב-16 יותר. אבל השאלה פי כמה יותר. כי כשאתה קונה כמות גדולה פי כמה, אז אתה משלם פי אותו דבר. ב-16. למשל, בוא סכן, אני אתן לך דוגמה. 8 מדבקות עולות 14 שקלים, נכון? אז 16 מדבקות, אני יודע שזה פי 2 בכמות, אז יהיה גם פה במחיר פי 2, זה יהיה 28 שקלים, נכון? ואז 24, אני רואה שמפה לפה עשינו כפול 2, אז מפה לפה כפול כמה זה יהיה? 8 כפול מה נותן לך 24? 8 כפול 4, למיטב זיכרוני זה 32, אז זה באמצע, 3. ואז גם את המחיר אתה עושה כפול 3, או שאתה כל פעם מוסיף 14 על כל 8 מדבקות, נכון? אתה לוקח חבילה של 8, אתה משלם 14. עוד חבילה של 8, עוד 14. עוד חבילה של 8 וזה עוד 14. נכון? ואז אתה מחשב כמה זה סך הכל. שני אלה ביחד אמרנו 28, ואז תוסיף עוד 14. אז 24 מדבקות יעלו לך 14 פעמים 3. אם אתה רוצה לעשות כפל או חיבור, מה שאתה רוצה אתה יכול. 4 כפול 3, 2, זוכרים 1, 1 כפול 3 ועוד 1, 42. אז איך שאתה רוצה, אתה יכול אפילו לצייר לך את זה. אתה רואה 8 מדבקות, 14 שילמתי. אני רוצה עוד 8 מדבקות, גם על זה אני אשלם 14. ועוד 8 מדבקות, גם על זה 14. אז תבין, אם הכמות גדלה פי 3, אז המחיר גם כן יהיה פי 3. 14 כפול 3 הם 42 שח. גם חנן קנה מדבקות מאותו סוג ושילם עבורן 21 שקלים. כמה מדבקות קנה חנן? עכשיו כאן יש לנו קצת בעיה, כי אנחנו יודעים ש14 ועוד 14 זה 28. אז אנחנו יודעים ש8 מדבקות שהוא קנה, 2.5. שנייה, 8 מדבקות תלו 14. מ14 ל21 אני רואה שיש תוספת של 7, נכון? אם 8 מדבקות עולות 14, אז כמה מדבקות יעלו לך 7? 16? איך 16? שילמת פחות. כאן מה עשינו? תוצאה של חילוק ב-2, נכון? כן. 8 חלקי 2? 4. 4. הגיוני ש-4 מדבקות יעלו 7 שקלים אם 8 עולים 14? כן. אוקיי, אז תעצור תמיד, תראה שזה באמת הגיוני. 4 מדבקות, 7 שקלים. בסדר? ואז בוא נסתכל. 14 ועוד 7 ביחד. כל זה. עלה לנו באמת 21 שקלים. נכון? וכמה מדבקות בעצם קנינו? 8 ועוד 4. 12 מדבקות. נכון? אז זה היה עמוד 12, אנחנו נעבור לסרטון חדש עכשיו.